מושב זקנים. בית חולים גריאטרי יותר נכון. בר מינן. אתם יודעים מה זה גריאטרי? זה... יש שם התחנה האחרונה, יש שם חץ, חד סטרי. ומי נכנס? יוצא אבל לכיוון אחד. One way ticket. אתם יודעים מה שזה? נורא והיום. היה שם זקן אחד. היה מסרק את עצמו, היה לו שיער לבן. מסרק את השיער למעלה. וכל יום הייתי רואה אותו הולך שם, יוצא מהבית חולים, מסתובב לנו ליד הישיבה. ו... לא הבנתי מה הוא עושה שם. מה הוא מתחבא, מה הוא עושה. לראות, הוא הולך ליד השיחים, מתעסק, לא הבנתי. אני יום אחד תפסתי אותו על חם. האיש הזה חולה, והיה מחביא בקבוק ערק בתוך העשבים. אשכנזי, שותה ערק. זה כבר איסור כלאי מדאורייתא. מתי הבן אדם הוציא גלג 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 גלג. וואלה, אני הוא בעולם. אמרו לו, הלו, מה אתה עושה? זה מותר לך, אתה חולה. תעשה לי טובה, תגלה לאף אחד. אמרתי לו, למה אתה צריך את זה? מה נעזור, שעוד תדע מצרות. אמרתי לו, מה קרה? חשבתי אותו בין 80, 85, לפי איך שנראה. אתם יודעים, בן כמה הוא? 65. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תגיד לי, אני יכול בלי להיות מסטול? אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, תראה, אני הייתי מחזיק בית חרושת עם 50 עובדים. היה לי כסף מפה עד אחר כך, נוסע עם מרצדסים. אני בן אדם, שאתה רואה אותי, עשיר! מלא כסף! אומר לי יום אחד, שהוא הרגיש טוב, הבנים שלו החליטו לזרוק אותו לבית חולים הגריאטרי, לא יודע מה הסיפור באמת, לא משנה. הוא אומר לי, הם לקחו לי את כל הכסף, ואתה חושב שלפחות שהם לקחו אותי לפה, בסדר, אני מבין. נראה לך שהם לקחו כל כך הרבה כסף, הם באים לבקר אותי? הם באים פעם בחודש, חודש וחצי, לשלוש דקות, אבא, הכל בסדר, והם הולכים. הוא אומר לי, אתה לא מבין. עבדתי, שברתי את העצמות, עשיתי כסף, ותגיד לי אתה, מה נשאר לי? הסתכלתי עליו ואמרתי לו, אתה הספר מוסר שלי. אתה הספר מוסר שלי. אמרתי לו, אתה מניח תפילין? היינו מניחים לו תפילין. אתה מניח תפילין? אמרתי לו, חביבי, מהעולם הזה לא נשאר כלום. אמרתי לו, רבותיי, אני אומר לכם, מה שהוא חווה, כביכול שהילדים שלו עשו לו את זה, אחרי שהאדם מת, הוא לא צריך שהילדים שלו עשו את זה. הוא מסתכל על הכסף הזה ואומר, תראה את הכסף הזה. כל החיים השקעתי בו, הוא לא השקיע בכלום.